שדה של תפוחי אדמה, שלב מאוד מאוד מעניין. בשלב הזה גם כן ממטירים המון המון מים בשביל שתפוח האדמה יגדל, ככה נראה התפוח האדמה בשלב שהוא באדמה. וכדי שהוא יגדל מכניסים לו המון מים. בשלב הבא פשוט מרססים את כל השדה עד שהוא ממש ממש מתייבש, ואז תפוח האדמה יוצר לעצמו קליפה ואפשר לקטוף אותו. כשתפוח האדמה מרגיש מצוקה בגלל הריסוס מלמעלה, התגובה שלו תהיה להגדיל עד מאוד את הגודל של התפוח עצמו מתחת לאדמה. הקומביין של התפוח האדמה נכנס לשדה ופשוט מוציא את כל התפוח האדמה מבפנים. למעלה יושב אחראי על הפס הנאה שממיין אותם. שלב א', קומביין תפוח האדמה, מביא את תפוח האדמה אל הרמסות ושולחים אלינו הביתה.